כאשר בעלי עסקים נשאלים לגבי סיכונים שוטפים לעסק, התשובה לרוב כוללת סיכוני שריפה כאחת הדאגות העיקריות, ובצדק. מחקרים בתעשייה מראים כי 43% מהעסקים הנסגרים עקב שריפה לא נפתחים שוב לעולם, וכ-80% מהעסקים שנפתחים מחדש ייסגרו בתוך שנה אחת. FireTrace International, מהחברות המובילות בתחום כיבוי האש, מסייעת לבעלי עסקים, למנהלי בטיחות ולצוותים תפעוליים ברחבי העולם להגן על עצמם מפני סיכוני שריפה. FireTrace היא יצרנית מובילה של מערכות אוטומטיות לגילוי וכיבוי אש, כאשר ברזומה שלה כבר מעל 40 שנות ניסיון בהגנה על תשתית מסחרית, תעשייתית, צבאית, מפני סיכונים אלה. חברת FireTrace מציעה שני סוגים של מערכות המתוכננות להגן על חדרים שלמים או על מיקרוסביבות. מיקרוסביבות הם חללים קטנים וסגורים, בהם מותקן ציוד ובהם נמצאים נכסים עם סיכון מוגבר לשריפה. המערכות של FireTrace המותקנות בחללים אלה הן עצמאיות ומיועדות לגלות ולחבות את האש בתוך שניות, בתוך החלל, במקום בו האש פורצת. המערכות מגלות ומחבות את האש בשלבי הראשונים, כאשר היא עדיין קטנה ולא מאפשרות לאש להפוך לכוח הרסני. המכונות האלה הן ליבתו של העסק שלנו. הם הביאו אותנו למקום שאנחנו נמצאים בו היום. אחר הצהריים אחד, כאשר נכנסנו למקום, מבלי כל עזרה, הראה הבזקה באחת המכונות, עליה הייתה מותקנת מערכת FireTrace לכיבוי אש. למזלנו, המערכת פעלה היטב וכיבתה את האש. בתוך דקות חזרנו לעבודה עם נזק מינימלי, רק היה צריך לנגב קצת בסמרטוט. בדיעבד, לא רק שהמערכת הצילה את המכונה, היא הצילה גם את העסק. But it saved our business as well. כאשר החום ואנרגיית הקרינה מהאש הגוברת מגיעים לצנרת הלחץ, הצנרת פוקעת ומפעילה מערכת FireTrace תוך שחרור חומר הכיבוי מהמחל. עם הפעלתו, החומר מפוזר באחד משני אופנים, בהתאם לציוד המוגן. במערכת מסוג FireTrace Direct, החומר יזרום דרך הצינור והחוצה, דרך הפתח שנפער, ישירות לעבר החלק החם ביותר של האש. במערכת FireTrace Indirect, כאשר הצנרת פוקעת, נפתח שסתום והחומר מפוזר דרך צינור פיזור בעל נחירים קבועים. ב-FireTrace משתמשים במגוון של חומרי כיבוי, כך שכל מערכת מותאמת באופן אידיאלי לסיכון האש הספציפי. חומרי כיבוי האש הללו כוללים את 3M נובק 1230 ואת דופונט FM200, המוגדרים כחומרים נקיים וידידותיים לסביבה. ובנוסף, פחמן דו-חמצני, מספר סוגים של אבקה כימית לכיבוי אש, קצף, מים וחומרים כימיים מיוחדים לסיכונים ייחודיים. לעתים, חללים גדולים מחייבים מערכת כיבוי אש הממלאת את המרחב בגז כיבוי אש. חדרי שרתים למשל, מלאים בציוד בארונות פתוחים וסגורים וציוד וחיווט חשמלי רב, אשר כל אחד מהם עשוי להיות מקור פוטנציאלי להצתה. מערכות כיבוי האש בהצפה מלאה מתוצרת FireTrace הן אידיאליות לצורך הגנה על חדרים גדולים אלה. מערכות E4 או מערכות כיבוי אש עם חומר ידידותי לסביבה מהדור הרביעי משתמשות בחומר 3M נובק 1230. המאפיין הייחודי של מערכות אלה הוא שהן משתמשות בציוד הלחץ הנמוך הסטנדרטי, המשמש באופן טיפוסי במערכות HFC 227 ובמערכות של יצרנים אחרים המבוססות על חומר כיבוי מסוג נובק. הייחודיות של E4 היא שבניגוד למקובל עד כה, FireTrace פיתחה מערכת המשתמשת בתכונות הזרימה של נובק ולא מנסה להתאים את עצמה לתקנים של החומרים הישנים. חברת FireTrace נוסדה בארצות הברית בשנת 2000 על ידי קבוצה של מקצוענים מתעשיית כיבוי האש, אשר ראו לנגד עיניהם מטרה מיוחדת: לפתח פתרונות כיבוי אש אמינים עבור אזורים שלא היו מוגנים עד כה. מאז אותם ימים במפעל בגודל 180 מטר רבוע, FireTrace צמחה באופן דרמטי. אנו נמצאים היום במבנה המטה הרביעי עם שטח ייצור של מעל 5,500 מטר רבוע. כאן ממוקמות המחלקות המסחריות והתעשיות שלנו, בהן אנו בונים מערכות טרומיות ומערכות הצפה מלאה.
כמו גם את לוח פייר, המטפל בקריאות לרשויות החירום. וכאן ממוקמת גם מחלקת האירוספייס שלנו, המפתחת את הטכנולוגיה המסחרית והתעשייתית שלנו שלב נוסף, ומתאימה אותה לשווקי התעופה והביטחון. לחברה יש גם מתקן ייצור בבריטניה, בו אנו משרתים את לקוחותינו באירופה, במזרח התיכון, באפריקה ובהודו. שני המתקנים עומדים בתקני ISO 9001-2008 ו-AS 9100-REV-C. כך אנו מוודאים שאנו מספקים ללקוחותינו מוצר איכותי מדי יום ביומו. המערכות של פיירטרס הן אמינות. אתם יכולים להאמין לדברינו או לאישורים של גופי הסמכה מכל העולם. כמו UL, FM, ULC, CE, CSIRO. יש לנו אישורים למוצרנו ביותר מ-25 מדינות ברחבי העולם. חברת פיירטרייס ממשיכה לפתח את מוצרי הליבה שלה באמצעות מחקר בטכנולוגיה חדשנית על מנת להגן טוב יותר על מוצרים בשווקים קיימים וחדשים. מעל 250 אלף מערכות סטנדרטיות של פיירטרייס הוכיחו את עצמן במתקנים ברוב ענפי התעשייה השונים וכמעט בכל מקום בעולם. רכבים צבאיים, מטוסים, מרכזי בקרת חשמל, שרתים, מכונות עיבוד שבבי, אוטובוסים, מנטפי מעבדות, ציוד ניטול מכולות בנמלים, ציוד מכרות, בתי זיקוק לנפט וגז וציוד חקלאי. כולם נהנים מההגנה של פיירטרייס. מכיוון שפיירטרייס נותנת שירות בכל העולם, בזכות הנוכחות האזורית שלנו והמומחיות המקומית של 500 המפיצים שלנו בעולם, אנו מסוגלים לספק את הגנת האש המתאימה לצרכיך.